לא מתקשה. אולי הפעם. הנה דוד רביבו חטף את הכדור. וזה 1-0 לאשדוד. טעות של תומסיץ' במרכז ההגנה. ואשדוד עולה ליתרון. דקה עד 21. יבוויץ' מסדר לו חומה. בעיטה של טובול. ועוד כדור בשער של מכבי תל אביב. 2-0 לממסה מחשדוד. לא בשביל זה מעמידים חומה. אולי עכשיו רודי חדד עם הכדור הזה של מכבי תל אביב. הנה כמנן רץ, רץ. מגיע לכדור, השאלה, למי הוא יכול למסור אותו? כדור רודי חדד, נגיחה! והכדור בפנים. 2-1 למכבי תל אביב. דקה 45. ממש על סף סיומה של המחצית הראשונה. שתיים אחת לממסה מחשדוד, והנה גם הקהל של מכבי תל אביב מתעורר. והכדור הזה בשער. קריסטיאן גונזלס מגיע הרחק הרחק מההגנה של ממסה מחשדוד. שוב אנחנו בהתקפה. ניר נחום עם הכדור. 4-1 לממסה מחשדוד. עידן שדה. עידן שדה עלה לקבוצה הבוגרת של יוסי מזרחי מקבוצת הנוער של ממסה מחשדוד. אחרי הרבה התקפות יפות במהלך המחצית השנייה, הוא גם מתכבד לכבוש את השער הרביעי, ועודי מכבי ממהרים לחצה את הביתה.